לפי הידיעות של היום, מתחיל להתבהר תמונה לא פשוטה. מה קרה באמריקה? תנ"ך או... זה תנ"ך? זה חומש. לא, אני צריך תנ"ך. נסעתי באוטובוס, באוטו היום, ואני שומע חדשות. מה החדשות? שיש עסקה סודית בין הממשל של אובמה לבין איראן, שהם רוצים לפתוח קונסוליה, עסקי מסחר. ואם כך, אנחנו צריכים לזכור מה שכתוב ביחזקאל. יחזקאל פרק ל"ח כתוב שפרס זה יהיה המדינה המצטרפת ראשונה לגוג ומגוג, שם כתוב גוג, מלך המגוג, נשיא משר ותובל. אז חשוב שנשים לב למה, מפני שכש... זה דבר ידוע, אבל צריך לחזור על זה כמה פעמים. אני חושב שפה יש לנו את הדבר הזה לחשוב. נשיא משר ותובל, המילה נשיא, א' של המילה נשיא, כשאנחנו סופרים שבע אותיות, אנחנו מקבלים אובמה. ואכן, אנחנו צריכים לזכור, שנה שעברה היה כאן שר החוץ, עשה לנו בעיות, קראו לו קרי, אם תלכו בבית קרי והלכתי לכם בחמת קרי. ודבר שני, לפני שבוע, שבועיים, שבוע יותר, סיפור שהם צוחקים על ראש הממשלה שלנו, דיברו בצורה שלא מקובלת באף לשון דיפלומטית. אחר כך הכחישו את זה, יש כאן דבר שמאותת לנו על דברים לא פשוטים. אובמה מסיים את התפקיד שלו בעוד שנתיים, זה יהיה בדיוק שנה אחרי השמיטה, יגמור את העבודה שלו. אנחנו יודעים, שביעית מלחמות, שמינית בן דוד בא. יכול להיות שזה כאן מאותת לנו הקדוש ברוך הוא את העניין הזה, שזה שנת השמיטה, וזה יכול לבוא את הנושא הזה. אתה רוצה, תפתוח את יחזקאל המתחת עוד הפעם. הראיתי לכם את זה כמה פעמים, אבל עכשיו זה חשוב עוד הפעם. פרק למד חת. כאן. למד חת. למד חת. פרק למד חת. כתוב ככה. בן אדם שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משר תובל ונבא אליו. הנמרי שבמסכת מגילה מפרש משר זה מסעיה, והירושלמי אומר משר מסעיה, והנמרי שאומר זה מדינת מוסקובי. יכול להיות ששניהם יהיו נגדנו, ושניהם יעזרו לאיראן. כמו ששניהם עזרו לנו לבנות את המדינה בהתחלה, גם רוסיה וגם אמריקה, זה היה פעם אחת שותפות מלאה בלתי מובנת. בתש"ח היה שותפות פעם ראשונה של שני הגושים האויבים אחד את השני, התחברו ביחד בשביל להקים את מדינת ישראל. הפעם שני הגושים האלה ביחד עוזרים לאיראן. רוסיה בונה את האטום ריאקטור, אמריקה עכשיו רוצה לעזור להם, היא רוצה להוריד את הסנקציות. בינתיים זה, זאת אומרת, יש כאן מלחמה בין הקונגרס לבין הנשיא כנראה. הקונגרס מתנגד והנשיא, השאלה כעת מה הקדוש ברוך הוא עושה פה. הבחירות שהיו בשבוע שעבר והדמוקרטים קיבלו מכה, השאלה אם זה ידליק את האש בתור נקמה, או ההפך, או שזה יסגור את התוכניות שלו. אינני יודע איך לפרש את זה, צריך לשני הדורים לחשוב. אני מסתכל ככה, כמו שבהקמת המדינה התחברו שני הכוחות האלה ביחד, עכשיו שני הכוחות האלה ביחד התחברו נגדנו. וזה כאן כתוב פה ככה. בן אדם שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל וינבא עליו. אז אומר ירושלמי משך זה מסעיה, ואומר אף למוישה מי זה מסעיה, זה מדינת מוסקובי. ופה כתוב, תסתכל, תספור את האותיות, אז תקבל אובמה. תספור, ותספור ביחד. והמילה, בפסוק ב', אתם רואים את המילה נשיא? פסוק ב', למד חת, פסוק ב'. כן? המילה נשיא. באמצע הפסוק. פסוק ב', פסוק ב'. שים פניך אל גוג. כן. ארץ המגוג. נשיא. ראש, נשך. מתובל
והינה ב... עליו. עכשיו תספור מאלף הזה שבע אותיות. כל הפעם שבע אותיות. מאלף. שין, אם שין זה... יש לך כאן ראש זה שלוש, משר זה שלוש, ואף זה שבע, נכון? או, עכשיו, תובל זה שלוש, וינווה זה שלוש, בית זה שבע. אוב, אוב, עכשיו. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, א', או באה. עכשיו, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. רגע, עכשיו. עליו, עכשיו, כן, עכשיו, מם, מה, או במה, עכשיו, מם ואמרת, יש לך מם, עכשיו, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, כי יוד קייט, יש לכם שם איזה שבע. בדיוק אובמה יצא, אובמה. אז אם כך, זה נקודה מעניינת. כי הם, ביחד, הקדוש ברוך הוא עשה נס ששניהם ביחד היו בעד בניין הארץ, וגוג ומגוג, כנראה שני הכוחות ביחד מתחברים דרך פרס, ואחר כך כתוב פרס. בהמשך כתוב פרס, תראה בפסוק ד', תקרא פסוק ד', תראה. ושננתיך ונזעתי פחים בלחייך והוצאתי אותך ואת כל חיליך סוסים ופרשים לבושי מכלול. אז מה זה פסוק ג' אני אסתכל על אותו אולי זה ג' תהיתי ואמרת כל אמר לא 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 אז כן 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 פסוק ה' פסוק ה' כן פרס כוש ופוט איתם כולם מגן וכובע פרס כוש ופוט איתם שפרס הראשון שכאן כתוב ברשימה הזאת פרס פרס זה איראן אז יכול להיות שזה מה שכאן עומד להתחולל עכשיו שמיטה עכשיו שנעשת שמיטה משלטון של אובמה, די שונא ישראל. יש ספר בארצות הברית, מישהו כתב ספר. האם נתניהו יוכל להישאר ראש ממשלה בתקופה של אובמה? כך שונא אובמה אותו כל הזמן. מצד שני, אתם יודעים מה שקורה, המטוסים של ארצות הברית נוסעים עם כנפיים של ישראל נוסעים. מבין? of the air force for United States base made in Israel. הקדוש ברוך הוא מחבר אותנו בצורה לא פשוטה. כי זה שייך למשיח והיה ככה. הקדוש ברוך הוא מסדר את ההיסטוריה שלנו. אז תסתכלו טוב את הבראשית. יש לכם את התנ"ך, תפתחו את הבראשית, אז תבינו שכאן יש דבר לא פשוט. תפתחו פרשת וישלח. בראשית? כן, וישלח. בראשית. יש לך כאן. יש לי. בהשלחה. בהשלחה, וישלח. בישלח. פרשת וישלח. תן לי רגע את זה. הנה, הנה. בגלל שאני אראה לך מה אני צריך, כי אני... תסתכל. עשיו, תקרא פה.
הוא פוגש את עשיו, ומה אומר לו עשיו? תקרא, ויאמר, מי כאן? פסוק י' ב', תקרא פסוק י' ב', תקרא. בפרק למד ג' פסוק י' ב'. ויאמר, יש לך? י' ב', פסוק י' ב', ויאמר. פסוק ג'? י' ב'. ויאמר. ויאמר, נישא לנגדך. אני רוצה ללכת איתך, עשיו אומר ליעקב. נלך ביחד. מה אומר לו יעקב? לא עכשיו. תקרא, תמשיך הלאה. יעקב אומר לו, לא עכשיו. למה? אומר, הצאן רכות, והילדים, שהילדים רכים, והצאן עלות עליי, ולקום יום אחד ומתו, זה לא הזמן. מה אומר לו? תקרא עד הסוף. תקרא, תקרא. אותו פסוק. תמשיך, תמשיך. והלכה לנגדך, ויאמר, אליו אדוני יודע כי הילדים רכים, רכים לחצון, לחבקר, עלות עליי, ודפקום יום אחד. אם אני מהר אותם, הם יכולים למות. הלאה. הלאה, הלאה. ילך נא אדוני. ועבר נא אדוני לפני עבדו. יבוא אדוני לפני עבדו. ואני את נחלה, לידי לרגל חם המלאכה. אשר לפניו ולרגל, אשר לפני, לרגל לפני, הילדים ולנגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אני אבוא אליך פעם, אני אבוא אליך פעם, אומר רש"י מתי? זה בזמן המשיח. ועלו משה בהר ציון לשפוט את הר עשיו. איפה יש הכי הרבה יהודים היום? באמריקה, נכון? חוץ מארץ ישראל, איפה יש הכי הרבה יהודים? בארצות הברית. למה ארצות הברית? יצחק, תעשה מספר, תקח נייר ועיפרון, תעשה חשבון, כמה זה יצחק? 208. אם אתה כותב ארצות הברית בראשי תיבות, איך היום כותבים ארצות הברית? לא כותבים ארוך, אלא איך כותבים? לא כל השם. איך כותבים? א', ר', ש', ב', עם הלשון של הרבה. לוקוס. אז זה יוצא גימטרי יצחק. ורבקה יוצא לאירופה. רבקה בלי ה' יוצא בדיוק אירופה. רבקה אומרת שאסור לתת ברכה לעשיו, ויצחק אומר אני רוצה לתת ברכה לעשיו כדי שיעזור ליעקב. מתי עוזר עשיו ליעקב? עכשיו עזר. גם רוסיה נתנה לנו בהתחלה תקופה קצרה מאוד את התמיכה באום ואת הנשק. אחר כך הייתה נגדנו, מלחמה נגדנו ממש. נתנה נשק לערבים להרוג אותנו, ואחר כך אמריקה עזרה לנו עד היום. עכשיו אולי אמריקה תעזור לאיראן נגדנו. כך ככה הפרוצדורה הולכת. אז זו השאלה, הגיע הזמן של המשיח. צריך לראות, לעשות תשובה כדי שהמשיח כבר יבוא באמת. אבל זה הזמן. אז מצד אחד עשיו עוזר לנו, מצד שני כתוב שם דבר מעניין, תסתכל, לפני זה, קצת קודם. אתה רואה נקודות על המילים? יהוד א'? כך נא את הלכתי. לא, קצת קודם, תן לי, אני אראה לך. אין לי כאן את הספר, אני אראה לך. תסתכל פה. תסתכל טוב. וירץ עשיו, נקרא את הפסוק הזה, פסוק מאוד מעניין. וירץ עשיו. וירץ עשיו. עשיו לקראתו, ויחבקהו, ויחוק על צוואריו, וישקהו. קיסטין, כן? נתן לו נשיקה. אתה רואה מה כתוב שם, נקודות פול פוינט? כן. למה? יש אומרים בישקהו הכוונה, בישקהו, נתן לו נשיקה. אז יש בגמרא שני לשונות. יש אומרים באותו שעה נשק אותו בלב שלם. ויש מדרש ונשך אותו. הוא גם נשק אותו וגם נשך אותו. זה אמריקה היום. היא גם נושקת וגם נושכת.
שכן. לשייח, ביט. לשייח. ביי. אבל רוב הפוסקים, נכון? רוב הפוסקים אומרים ש... לעין השיבה מדי, שבעצם הרצון ישוך עוד. זה לא פשוט. יש שם, תראה את רשי, רשי מה שכן יש כותות. הוא מביא כאן שתי פירושים. תקרא את רשי. תעלה. אתה יכול לקרוא אנגלית. יש רשי אנגלית למטה. רשי? רשי, רשי. אז תן לי, אני אקרא אם אני אחרי אתה אומר. לא, אני אפשר. תן לי את רשי. לא, לא, לא. אני אומר לו לקרוא באנגלית דווקא בגלל שהכתיבה של רשי. בבקשה. תן לי את רשי, אני אקרא לכם את רשי. כתוב כך. וישקהו נקוד עליו. פול פוינט. זה כנראה to be get attention. זה לתת תשומת לב מיוחדת. יש חוקים בדבר, בבית הספרי. יש שדרשו שנקודה זו למר שלא נשקו בכל ליבו. אמר שמעון בר יוחאי, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא שנכברו רחמיו באותו שעה. זה היה פעם אחת. ב-1948, תשנ"ח למנייננו, רוסיה נשקה אותנו פעם אחת. נתנה לנו נשק ונחפה אותנו ברור. אמנם הפוליטיקה שלה היה לדחוף את אנגליה מכאן. היה רגע אחד שנתנו לה נשיקה, ואחר כך נשיקה. זה רוסיה. עכשיו אמריקה כנראה, זה הבתור. אובמה, לא אמריקה. אמריקה עצמה איתנו. זה סבא טוב. אירופה זה סבא רע, זה רבקה ראתה תמיד ברוך הקודש את אירופה. הגימטרה של השם שלה, בלי ה' זה בדיוק אירופה. והגימטרה של יצחק זה של ארצות הברית. כל ההיסטוריה מחולקת ככה. עכשיו אנחנו, שאלה של... עכשיו מתחילה נשיכה. אבל השיניים שלו נשברו. השיניים של מי? עשר. לכן הוא בכה. אבל הרב, לפי הניסיון, הניסיון של ההיסטוריה, לא יהיה לחכות. אדון... נס כל כך גדול, שפתאום סוגרים את התוכנית, פתאום היא שמה באיראן. נראה לי, לפי הניסיון שלנו, התרופה היחיד זה... הקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים, אנחנו לא נותנים לו עצות. אתה זוכר, תזכור, אנחנו לא נותנים עצות לקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא עושה. מה הוא עושה זה לא העסק שלך. אנחנו, כשקורה משהו, אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה הכל. איך זה יקרה, מה יקרה, אנחנו לא יודעים, צריך להתפלל שיהיה הכל לטובה. שני דברים אנחנו צריכים לעשות, להתפלל שיהיה הכל לטובה, לעשות תשובה, להיות טובים, ולראות, לדעת שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה תמיד, זה הכי טוב. אבל זה מה שמעניין אותי, בגלל שהיום שמעתי בדיוק באוטו, שנסעתי לישיבה, שאיראן ואמריקה עושים בשקט, תחת האדמה. הסכמים. הסכמים. הסכם, אגרימנטס. אנדרגרנד. אנדרגרנד. בשביל מה? בשביל לחזק את איראן. לחזק, למה? נגד? נגד דייש? לא, זה שטויות. מה, ארצות הברית מוכר אורניום? מוריד את הסנקציות, רוצה להוריד את הסנקציות. רוצה לפתוח מסחר באיראן. ביזנס, לעשות ביזנס עם איראן. שהתוכנית הולך חופשי. התוכנית שמשהו. יש הקדוש ברוך הוא. לא צריך לדאוג. צריך לדאוג כן, לעשות תשובה לעשות, אבל מצד שני לא צריך לפחד יותר מדי, כי צריך לדעת שהכל הקדוש ברוך הוא עושה. המילה איראן, במלשון יראן, יפחיד אותנו. פרס החליף את השם שלו לאיראן. למה? יראן, to make a afraid. כדי שנעשה תשובה. איפה היה אמן? אתיופ. לא, אמן. אמן? אמן. בפרס. שמעתי ימן. לא. איראן, איפה... אמן. איפה היה אמן? פונה.
פורים, היה, איפה היה המן? כן, איפה הרש? מסודר עכשיו ההיסטוריה, לפי מה ש... זה הכל רציתי להגיד לכם את ההיסטוריה של הבוקר, איך שהיא... באוטו ששמעתי, אני לא יודע אם זה רציני או לא רציני, הוא הביא שם מאיזה עיתון, שזה יש כאן שיחות חשאיות, silent talking, negation. אתה יודע, כשעושים משהו במחתרת, underground, it's not good. Something about negation that is underground, it's hide it, they want to hide it from the world. זה מזכיר לי גם את העסקים עם היטלר בדיוק. לעשות שלום עם היטלר, מינכן. מינכן אגרימנט, אתה יודע מה זה היה. עם מי? עם היטלר. צ'מברלין עם היטלר. זו היסטוריה חוזרת. אובמה זה צ'מברלין, וחומייני זה איתה. חומייני זה לא רחוק מהשם אמני, אמן, חומייני. חומייני. לא, דווקא זה כמו... אנשים שלא רואים כמה מסוכן יכול להיות לבן אדם, כמה אדמיין שלא רואים... כתוב כאן, נכון, הרב בפרקי אבות, נכון? שמה. מייסוד חכם, מישהו שרואה את הנולד. כן. נכון? החכם הוא עדיין מישהו שרואה את הנולד. אבל דווקא למקרה הזה, בן אדם הזה, לא היה כל כך קשה להיות כל כך בן אדם כדי לדעת כמה מסוכן. שמרלין לא נתן לו החשיבות, את החשיבות ש... מה החשיבות? חשוב. importance. זה הכל אנחנו ראינו כבר, דיברנו כמה פעמים שהשואה זה היה דבר גדול מאוד לטובתנו. אחרי הצרות שזה היה, זה היה גם טובה גדולה. אמנם זה היה ניתוח קשה מאוד, חתכו חתיכה גדולה מעם ישראל והרגו שליש מעם ישראל. אבל בסופו של דבר, זה היה טובה גדולה, מה אני יכול לעשות? אני הייתי בתקופה ההיא. אם לא היה שואה, לא היינו דתיים היום. זה אותנו בתשובה. איזה? לא היינו דתיים אם לא היה שואה. נפלא. כל כך קשה היה ההתבוללות בזמן. ההתבוללות עוד לא כל כך היה של התחתנות עם הגויים. ההתבוללות תרבותית היה נורא. Assimilation, cultural assimilation. התבוללות, assimilation. היה נורא. מי שלא יגיד לכם את זה, אז הוא לא היה שם. אמנם אני הייתי בארץ ישראל בזמן הרוב, אבל אני מכיר גם בארץ ישראל היה רע מאוד. מבחינה רב דתית. כל שכן באירופה. לכן, אני יודע שהקדוש ברוך הוא רק עושה טוב. לא תמיד אנחנו מבינים, כי זה קשה מאוד להבין דבר כזה, שישה מיליון, קטסטרופה כזה גדולה, אבל בלי זה לא היה עם ישראל. בלי השואה לא היה עם ישראל, זה צריכים לדעת את זה. לכן חז"ל אומרים שבזמן החורבן נולד המשיח. זאת אומרת, החורבנות של הקדוש ברוך הוא זה בניין. זה עניין כל כך קשה, השואה. אתה שומע מה שאני מסביר לך? מספרים לך על השואה, הם לא מספרים מה זה עשה. למה היה צריך את זה, רחמנא ליצלן? להציל אותנו. זה נתן לנו את ארץ ישראל, תחזיר אותנו בתשובה. זה לא נעים לדבר ככה, אבל זה העובדה. אני מספר לך מה שראיתי בעיניים שלי, לא מה ששמעתי, כי כמעט אף אחד לא מוכן לשמוע מה שאני אומר, דברים קשים כאלה. יש בודדים שיגידו שאני צודק. יש אחד שהיה עבר שואה מספר אותו דבר.
הרב עבר את השואה, אני הייתי כאן ברוך השם, לא הייתי בחוץ לארץ. הוא אומר אותו דבר. חתן שלו כתב חוברת קטנה, איפה היה אלוקים בשואה, שם הוא אומר מהשם חמיב, חמיב היה ניצול שואה, שאומר בלי שואה לא היינו יותר דתיים, לא היה כלום. שאלתי את הקרובים שלי שהיו באירופה, אם לא היה שואה הייתם נשארים יהודים? בכלל לא בטוח. עכשיו הם בארץ, יש להם בנים, תלמידי חכמים, צדיקים, באירופה זה לא היה קורה. זה רק להסביר שמה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל זה לטובה. זה רציתי להגיד לכם. אז אני קצת חושש שאולי זה מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו עושה לנו. במיוחד שאני תגיד, רגיל להגיד על אמריקה את הפסוק. יש פסוק מאוד, מאוד מעניין אותי, לפחות אותי, בתהילים. שאלו שלום ירושלים ישליו ברבייך. אתם מכירים את הפסוק הזה? אתם אומרים אותו, תראו אותו שיר המעלות. שיר המעלות. תקח את השיר המעלות ותסתכל בו. תהילים. חוף חף, רגע אני אגיד לך תגף חוף חף בית או חוף חף, לא זוכר את הפרק בדיוק. חוף חף בית, כן. חוף חף בית, שש. תקרא, אוריה. יש רק מספרים רומנים. לא, איפה אתה קורא? קוף חב בית, 122, פרגרף 6. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבי. תבקש שלום, יש לך קוף חב בית? רק מספרים רומנים. מה זה במספרים רומנים? אני לא יודע. כך. קוף חב בית פסוק 6. שאלו שלום ירושלים ישליו חווייך. ישליו זה גימטרי אמריקה. הם האבים שלנו לכאורה, כמו עשיו, נותנים לנו נשיקה. אבל המילה ישליו, מה זה ישליו? מילה לא פשוטה. מה זה ישליו? צריך לדעת תרגום. יש אמורים, בדרך כלל רצים לתרגם ישליים מלשון שלווה, רסט, מנוחה, שלווה. אבל בעברית אשליה, אילוזיה, זה אשליה. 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 ישליו זה גם ישליות. בהתחלה זה היה שלווה, אמריקה עזרה לנו. עכשיו כנראה זה, אולי זה אשליה. העזרה של אמריקה היום, אם זה נכון שהוא עזור לאיראן, זה ממש אילוזיה. זה מה שרציתי להגיד לכם היום, למה, מה זה היום? היום זה יום היסטורי. מה קרה היום? לפני 97 שנים. 97 שנים. בלפור. היום בדיוק היה, לפי התאריך העברי. התאריך הזה היה בנובמבר, אנחנו עכשיו מדברים על חשוון. בזיין חשוון היה גם הבול, the flood started today, וגם ההיסטוריה החדשה התחילה היום, הצהרת בלפור. וזהו, צריך לשים לב, לראות, לחכות למשיח, אבל לחכות למשיח פירוש הדבר, זה לא לשבת ולהסתכל בחלון, לעשות בשביל שיבוא.
לעשות כל מה שצריך לעשות כדי להביא אותו.